לפני 20 שנה נולד הרעיון וההצלחה פוקימון. המשחק שסחף אחריו מיליוני אנשים חוגג 20 שנה, ולכבוד זה גייסנו 9 אנשים שעשו בשבילכם את ההרפתקה הכי קלאסית שיש. פוקימון רד, המשחק הראשון בעצם שיצא לישראל ולכלל העולם. אנחנו נשחק אותו ונציג לכם פה את כל התהליך, את כל 8 המכונים והליגה מההתחלה עד הסוף. 9 אנשים, ובואו נציג אותם. אז ככה, אז היוטיובר הראשון שיעשה את המכון הראשון, יבחר את ההתחלתי, יעשה את הכל, הוא לא אחר מאשר פוקימון 20. פוקימון 20 בעצם יעשה את המכון הראשון ויבחר מההתחלתי שאיתנו כל המסע. ואחריו הוא יעביר את המושכות ללא אחר מאשר אביב. אביב יעשה את המכון השני, ומי שימשיך את דרכו יהיה לא אחר מהפוקיטיובר הכי גדול של ישראל, היטמן ממפלצות כיס, האתר הרשמי. הוא יעשה את המכון השלישי הקשה ביותר מבחינת פאזלים, כי אי אפשר לעשות, כולם עושים את הפחים, וימשיך ככה עד למכון הרביעי. במכון הרביעי זה יהיה אני, אומגה בלייז. נעשה את המכון הרביעי ויעביר את זה ישר על המכון הבא. מולטימט, המכון החמישי יהיה שלו ורק שלו, והוא יעביר את זה ישר הלאה ללא אחר מאשר פופ כיס מינטון TV, אשר יעשה את המכון השישי ויעביר את זה הלאה לפוקימיקס שיעשה את מכון האש, וימשיך הלאה ויעביר את זה ללא אחר מאניוטה גיימר שיעשה את המכון האחרון ויעביר לליגה למאמן הוורוד שיסיים את הליגה ויסיים את המשחק. אבל כמו ששמתם לב, אנחנו באמת 9 יוטיוברים שונים לגמרי. אם אתם רוצים בעצם לעקוב אחרי כל הסדרה, תעשו סאבסקרייב לכל אחד ואחד מאיתנו ותעקבו. הסרטון הראשון יהיה בעצם אצל פוקימון 20, והוא כבר ידריך אתכם הלאה למין הבא. כל הלינקים לכל היוטיוברים נמצאים פה בדסקריפשן למטה. ועד לפעם הבאה, חגיגות ה-20 שמח לכולם, יאללה ביי.